שלום לאופק אהרוני, מומחה לתוספות... שלום. ושלום גם לרות, הדוגמנית שלנו. אופק, היום אנחנו בספיישל מוזיקלי. מה שזה אומר שזאת מחווה לכל הזמרות הגדולות בעולם, ואתה הבאת לנו כאן את הטריקים והסודות הקטנים של ריאנה, של כל המפורסמות. נכון. איך הן עושות את זה? איך הן עוברות מקצר, לארוך, למלא, נכון. לדליל? היום כל הקטע של טרנד של תוספות שיער, זה הפך להיות טרנד שבכל העולם עושים. זה כמו שאישה הולכת, נגיד, לספר, או עושה מניקור, פדיקור, או שעושה, נגיד, הזרקות בפנים. כן. תוספות זה הפך להיות טרנד עולמי. קודם כל זה משפר את הביטחון, זה נותן מראה אחר, מראה זוהר. עכשיו, ריאנה, זאת התוספת המדוברת שריאנה עשתה וליידי גגה עשתה את התוספות האלה. בעצם זאת היא תוספת שהיא אוורירית, היא נוחה, היא גמישה, זה לא פאה, בעצם תופרים אותה על השיער. אני רואה, יש פה בעצם רשת שמאפשרת להעביר. תגיד, מתחת לתוספות האלה של הפדחת, השיער ממשיך לצמוח? ברור, ברור. קודם כל, מהקצת שנשאר מהשיער, מוצאים דרך הרשת את התוספת. וברגע שאנחנו שמים את זה ללקוח בשיער, הוא כבר שוכח שזה לא שלו, זה נראה מדהים. זה משולב. אז בוא נשאל באמת את רות. א', איך את מרגישה? כמה זמן את עם זה? חודש. ואיך את מרגישה? מצוין, הרגשה נהדרת. את ממש עושה הכל, שוחה, הולכת לבריכה, מתקלחת, חופפת? הכל, הכל. אוקיי, אז איך באמת, מה הסיפור עם רות? קודם כל בוא נספר קצת על רות, היא מדהימה. רות נכנסה עם שיער מאוד מאוד דליל, זה אנחנו רואים תכף את התמונה לפני, ראינו. עם קרקפת חשופה, ורצה פתרון. עכשיו, יש הרבה נשים, את יודעת, שסובלים מקרקפות חשופות, והולכות עם פאות ולא נוח עם פאה, ולא יודעת שיש דברים אחרים. נכון, שזה... בעצם היום זה החידוש המהפכני, מה שבכל העולם עושים, זה הטרנד החדש. אני קורא לזה השתלת שיער, כי ברגע שזה על הראש שלה, זה שלה. את שוכחת גם. את שוכחת שזה לא שכן. קודם כל היא אוורירית, היא נוחה. את רואה כל השיער שלה מלא, בעצם מה עשינו? אז שזרנו לה מסביב לשיער את התוספת פה. זה מתמזג עם השיער, יש כאילו נוכחות גם לשיער הטבעי שלה, וגם לתוספת. אי אפשר להאמין מה התוספת ומה שלה. זה מתחבר אחד עם השני. והתוספת עצמה היא שיער טבעי כמובן. הכל שיער טבעי. את התוספות האלה ברו שיערה באורחים שווים, בכדי שיהיה הרמוניה עם השיער. השיער הוא טבעי לחלוטין, הוא לא מחולק לשיער שהוא לא טבעי, או כולו טבעי. עכשיו, לא רק שהוא טבעי, הוא גם אוורירי וגם נוח. קודם כל, הלקוחה כששמים לזה על השיער, היא מתנהלת בבית רגיל, היא חופפת רגיל, היא לא צריכה את הספר. וגם בקיץ, אופק? וגם בריכה בים. זהו, לא חם לנו עם זה. לא חם, וקל לנו מאוד. יש לי שאלה אליך, הזמרות המפורסמות, יש להם מעצב שיער צמוד. כן. אני כאישה מהיישוב, איך אני מתמודדת עם זה? כל כמה זמן אני צריכה להגיע אליך, לחדש או לחזק? איך זה עובד עם רות? קודם כל, ברגע שיש עיבוי, השיער נראה אחרת לגמרי, גם מסתדרת יפה בבית, כי אנחנו מעצבים לה. זה לא חייבת מעצב. לא צריכה מעצב, אם יבשת את השיער, השיער הופך להיות וייבי גלי, משגע, במרקם של השיער שלנו, כי יש כל מיני תוספות, אנחנו מתאים את התוספת למרקם של השיער, של הלקוח. הבנתי, גם במרקם ולא רק בצבע. היא מתנהלת רגיל, קודם כל בריכה ים, בא ללכת לספר, היא הולכת לספר, לא בא לה, תמיד היא נראית מסודרת ונראית טוב. וכל כמה זמן צריך לבוא ולסדר את האורך? יפה. עכשיו תראי, בכל דבר יש תחזוקה, נכון? בוודאי. אנחנו הולכים למניקור, פדיקור, מסתפרים. זה מוסך היופי. נכון, כל חודש היא עושה צבע, אז היא באה למספרה, מורידים לה את התוספת תוך 10 דקות, אבל תביני, היא לא יושבת הרבה זמן למספרה. תוך 10 דקות יש לה פה תוספות מלאות בשיער. איך אתה משחרר אותה? את יודעת מה זה מיוחד? שיש הרבה נשים שהולכות ורוצות השתלות שיער, והסבל, והזמן, וכן גדל, והכאבים, ואף פעם זה לא הכמות המבטיחה שהיא רוצה, והחלומות שהיא רוצה. זה בין 10 דקות, והיא עם תוספת מלאה 10 דקות. ויוצאת ריאנה. אז לסיום, יקירי, אני רואה שרות מחזיקה פה מין אלמנט, מה, איך זה קשור לתוספות? נכון, היום את רואה, הבאתי לך היום עוד טיפים חדשים, בעצם זה דיפיוזר מיוחד שהוא מחובר לפן. יש נערות שלוקחות מחליקים ושורפות וצורבות את השיער. ואחרי זה יש באמת נזק ואחר בלתי כך למה הפיך. שהשיער יתייבש? בעצם שמים את הדבר הזה לתוך הפן, לפייה של הפן, לוקחים קבוצה של שערה לבפנים, קבוצות, וזה מתייבש וזה הופך להיות וייבי, משגע. זה בעצם במקום בייביליס, נכון, ובלי לשרוף את השיער ולא לייבש, זה המצאת המאה. פינת הפטנט הגאון. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תבוא שוב. תודה. תודה רבה לך.